ושוב לתקופה של גאות בחיי. מים רבים שוטפים את חושיי. אני נמשכת והופכת. וקל בהתחלה היה בשוק, הוא לא הבין לך מה הוא רואה. ראיתי את אינבייל, זה היה כמו לראות פרח. גם חופש מיני וגם חופש טקסטואלי. הלכתי להופעה, התאהבתי בה, קומפליטלי. מה לנו כשפור? אלה. כשפור מול בעד של 20,000. איפה זה יוצא כל הערה הזה? עם שלוש ילדות טובות, רכת המחשפות. המראה שלה התחיל להיות כזה. מי שצפרתי שיש לה בעיה כזאת טוב. סולנית של להקת המכשפות בשעת לילה מאוחרת איבדה שליטה על הרכב ונהרגה במקום. היא אמרה קשה לי, אירועים נותן לי את השמיכה שמגינה עליי. כל תכונות האופי היותר אפלות שלה יהיו יותר קיצוניות. אני נורא רוצה להיכנס לחנות הסכינים פה בקינג ג'ורג' ולקנות לי זמל חד במיוחד. האמנתי שהיא לא תצא מזה לעולם וכבר עדיף לה למות. המוות של אבא של ענבל גמר אותה. היא מאוד נחושה לצאת מכל הבלגנים. לא היה לה מקום להיות בו בשקט. אני אומרת לשים לזה סוף הפעם, כי אחרת זה שם לי סוף. זה היה קשה מאוד לעבוד אותה. ענבל הייתה שם כל הפנים. היא התאשפזה. כל החברות שמנו כסף, שתהיה נקייה, כאילו. אבל הצורך הזה זה נפשי, אז זה לא עזר. אפשר היה לעזור לה בשלב יותר מוגדר. והופעה אותה צריכה להיות ביום שקברנו אותה.